רמלה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. רמלה, אני... ביום לא הכי קל, אני תמיד אומר שאם עברתי או ראיתי משהו, שמעתי משהו, הסימן שאני הולך לפלוט משהו שלא רק עזר למי ששמעתי או סתם שמעתי, או אני בטוח שמה ששמעתי אמור להטיב עם זה ש... שכנראה עוד מישהו צריך לשמוע את זה, בין אם זה כאן בבית כנסת או בין אם זה בבית. זאת אומרת, אין הקדוש ברוך הוא מראה לאדם משהו מסוים, אלא אם הוא פשוט רוצה להעיר אותו מאיזה משהו ששייך לו. ומה שאני עברתי היום זו חוויה שאני עברתי אותה כבר לא פעם בחיים. אבל היום היא הייתה ממש קשה. היא הייתה ממש, איך אומרים, קרובה אליי. וזה פשוט המשך ישיר לשתי שיעורים האחרונים שלי בעיר אשקלון, ואתמול במקום באמת, קרני שומרון, שבאמת התרגשתי, היה שיעור מאוד מיוחד, הוא יצא מחר בשעה 7, יום רביעי בשעה 7. ואתם יודעים, זה המשך ישיר לשתי השיעורים האחרונים שלי, ואפשר אולי לצרף אותו לכמה שיעורים קודמים שלי, ולהביא לפה שיעור אחד שפשוט מראה על איזה גועל נפש הגענו. לאיזה גועל הגענו? לאיזה תת רמה הגענו? לאיזה שפל המדרגה הגענו? לפעמים אנשים אומרים לי, מה, אין לו על מה לדבר? דבר על דברים שמחים, דיברנו, שיעור שנקרא שמחה. דבר על דברים נחמדים, דיברנו, להיות נחמד לבני אדם. דבר על דברים עם תקווה, דיברנו, אם נפל תקום. חסר מתוך 1,300 ומשהו שיעורים ביוטיוב, עשרות ומאות שיעורים על עשה טוב, אבל קודם כל תסור מרע. קודם כל סור מרע ואז תעשה טוב. מה שווה שאתה עושה טוב ואתה עדיין עושה רע? מה שווה שאתה בא ונותן לי עכשיו מנה אחרי שבדקה לפני זה נחלכת עליי ומנעת ממני עוד 1,000 מנות לחיים העתידיים שלי? אז עשית לי טוב, אבל את הרע שלי לא מנעת ממני, אתה עשית לי רע. אז כן, יש אנשים נאורים, אנשים, סליחה על מה שאני אומר, אבל או לא מבינים, או בורים, או פשוט דוחים, שלא רוצים ללמוד קודם כל סור מרע. ולצערי בדור שלנו, בזמן שלנו, מנו אהובי, מעט עושים טוב, הרבה עושים רע. ואתה יודע מה אומר הקודש קודשים, שאני לומד את הספרים שלו מקומרנה, ואני מאוהב במה שהוא כותב? הוא אומר, אתה יודע למה יש מעט טוב? כי יש הרבה רע. הוא אומר, רק אם היו שרים מהרע, אוטומטית, גם בלי שתרצה לעשות, כבר יהיה טוב. אני בא אליך מיום, אני עברתי ימים קשים בחיים שלי, עברתי עם אנשים, סרטים וסיפורים, עברתי, אני מודה, עברתי. אבל יום כזה, סיטואציה כזו, רוע כזה, אצל מנו בשיעור האחרון בראש העין לפני הקורונה, דיברנו על שמח בשמחת חברך, שבזה תראה את שמחתך. כמה, לאן עוד נגיע? לאיזה שפל? לפני שבועיים ישבו מולי גבר ואישה. התחננתי אליהם לשלום בית. התחננתי. צריך לעשות הכל שיהיה שלום בית. יש מצבים, ודיברנו על זה עמנו לפני כמה ימים, יש מצבים שאפילו הקדוש ברוך הוא נשבר לו הבית ואין מה לעשות. אסור, לא צריך. להימנע מזה, הגירושים זה המפלט
הדבר האחרון שצריך להגיע אליו. צריך לעשות הכל כדי לשמור על הבית. במיוחד שיש שם ילדים. אבל יש רגעים שאין כבר ברירה, אי אפשר יותר. הילדים בבית סובלים מעצם קיומם של אבא ואמא בבית אחת, תחת קורת גג אחת בחיים. ואני יושב ומנסה ומשתדל ומתחנן. אני רואה בחור באמת ככה טוב, באמת נשמה תאורה טובה, באמת. והיא עומדת על שאלה, אני רוצה גירושים. בדרך כלל מי שרוצה גירושים בבני הזוג זה הגבר מאישה, לרוב. או כי אין ברירה, אחד מהשתיים בגדו. אז אין ברירה, אין מה לעשות כמעט ככה. היא לא מוכלת לו, אפשר להבין אותה. גבר שבוגד, סליחה על הביטוי, יש לי הרבה התבטאויות שאני רוצה להתבטאות עליו, אני פשוט נמנע. אבל גבר בוגד זה גבר שבסוף שלא יהיה מופתע אם יקבל את זה בתוך הבית שלו, אצל הילדים שלו. כי אם אתה רוצה לראות ויש לך לתאווה, יבקש נרדף, אתה רוצה כל כך אם להיות לך תאווה, התאווה רגת אותך, אז אתה כל כך רוצה להיפרד בגלל התאווה שלך, קודם כל תיפרד, אחרי זה תביא את התאווה. לא צריך להביא את התאווה עדיין שיש לך אישה. יש שם ילדים, קצת כבוד, לא חסר בושה. שלא נדבר על אישה שבוגדת. שלא נדבר על אשת איש. שלא נדבר על מה שהולך היום בחוץ. אתם לא יודעים, אתם אולי יודעים, אתם יודעים מה אני שומע? איזה דברים אני שומע? אני פשוט רוצה שאנחנו לא רק נשמע, ואני רוצה שנשמע ונלמד, הרי מה זה התורה? פעם מישהו אמר לי, מה, תראה את התורה, תראה את הדברים כתוב ברבנו. הדברים הכי גואליים שיש בתורה שלך. אמרת לו, אתה צודק, צדיק. הדברים הכי גואליים כתוב בתורה שלי. שספק אם ככה אתה מדבר שהיא גם שלך. לא, אומר רבנו, אני אחד שרואה ספר תורה מנשק. אמרתי לו, קושקוש, גם אני. רק אמרתי לו, אני יודע למה הגואל כתוב בתורה. אתה יודע למה? הוא אומר לי, לא תסביר. אמרתי, כדי שאת הגואל שכתוב בתורה, תלמד לא לעשות. אם הקדוש ברוך הוא הביא גואל בתורה, וכתב בתורה על הגואל נפש שאתה מדבר שכתוב בספר הקדוש, זה כדי שהספר הקדוש יעשה אותך לא כזה תמה ומגיל אל הקדוש. זכיתי שהיה בשיעורים שלי עד לפני כמה חודשים, עד הקורונה באה בשיעורים, פעם שראיתי אותו עם ציציות בחוץ, מתלהב, נשק. יושב מול גבר ואישה שהיא אומרת לך, אני רוצה גט. אני רוצה גט. לא רוצה איתו יותר. למה הוא עשה לך? מה שהוא עשה לה אני אשמור לעצמי. הוא אומר, הרב, לא עשיתי לה אף פעם שום דבר. אני אוהב אותה, אישה טובה, אני אוהב אותה, כיף לי איתה. אני מת עליי, לאחרונה 4-5 חודשים, לא מתפקדת, לא אישה. אז אני מתלונן, אני אומר לה, שמי, אני בא, אני עובד כמו חמור, אני בא הביתה. אני קצת, אין יחס, קרירות. קרה עליי, כלום, לא מחכה לי, לא מצפה לי. אין כלום, שבת עם מבוסית, כל הזמן בטלפון. אין אישה. שהוא אמר לי את זה, איך אומרים בשפה שלנו, ירד לי האסימון. ואני הצעתי לו מה שהצעתי לו, כמובן בהתר רבותיי. ויעצתי לו מה שיעצתי לו, והיא יצאה משם ואמרה, נו מה, לא הבנת שהמצב פה הוא בלתי הפיך? אמרתי לה, כנראה שהוא בלתי הפיך. אני אם לא עושה שלום, אני לא מחפש מלחמה. ועדיין, אצלי למדתי בחיים, כמה שתעשה טוב ויותר טוב, תקבל, תעשה ותקבל. ועל הטוב שעשית, תקבל יותר רע. אז בואי, הרמתי ידיים, תעשו מה שאתם יודעים ומבינים. ברויכה והצלויכה. הוא מספר לי שיצא משם, הגיעו הביתה, היא אומרת לו, למה הבאת אותי? מה, לא הבנת? הסברתי לך שלא יעזור, אלוהים ירד מהשמיים ולא יעזור לך, לא. ואז הוא אמר לה איזה מילה שכנראה הדליקה אותה. הוא אומר, די לך, אישה שמתנהגת כמו שמתנהגת, זה אישה שבוגדת. זה הדליק אותה. והיא בשיא הרשעות שלה הרימה עליו פוסט.
הביאה לעצמה מכות בידיים, צילמה אותם, ועשתה פוסט בפייסבוק ובאינסטגרם שבעלי מכה אותי. ושנים שתקתי. והוא שבר לי את העצמות, וזה סימנים שהם כבר ישנים, אם הייתם רואים איך זה היה נראה שזה היה טרי. ואז היא אמרה שגם הקטנה שלי מתלוננת שיעורים עליה יד. ואני דיבר איתו לפני כמה זמן בטלפון, אומר רבנו, לא היה ולא נברא, נשבע לך פעם אחת, היא כבר הרביצה לי, בקטה אותי, אז דחפתי אותה לקיר, כאילו, תעזוב אותי. ברחתי מהבית. אומר, והילדה קטנה בסך הכל פעם אחת נגעה בפן של אמא שלה, ונכנסה למקלחת, נבהלתי. אז אמרתי לה, נו, ביד, עשיתי לה מכה, זהו, זה מה שהיה, רבנו, אני נשבע, מוכן מכונת אמת, מוכן ללכת להישבע, מוכן ללכת לכל מקום, נשבע לך, לא היה ולא נברא, היא גומרת אותי. אמרתי לו, תעשית מה שאמרתי לך? הוא אומר, אני עושה מה שאמרת לי. היום אנחנו יום שלישי, יום ראשון, מתברר שהוא צפה אתמול בשיעור שלי באשקלון על לשון הרע. מתברר שהשיעור הזה יצא לא למעט אנשים בעם שלנו. אבל יום לפני, ביום ראשון, הוא יושב עם חוקר פרטי שהוא שם עליה. והתמונות שהוא ראה פירקו לו את הלב. בתוך רכב, בחניונים, בהערות. בתוך רכב, בחניונים. עם בחור שקטן מנה 3 שנים, שעובד איתה באותה עבודה. הוא ראה שיעור באשקלון שנקרא לשון הרע, למה מתים ילדים. הבאתי הוכחות, כמו כל השיעורים שלי. כל פעם שאומרים, מאיפה הוא מביא את זה, הקיצוני הזה, הפנאט הזה. העיקר שאומרים לאבא שלו בניתוח, אם אתה רוצה שאבא יחיה, צריך להוריד לו רגל, אז הוא מסכים. מה, זה לא פנאט, אני אוריד לך רגל? אז זה לא פנאט, כי הרופא אמר. ושבא אומר הרופא הגדול, רופא הרופאים, הקדוש ברוך הוא, מביא לך מהתורה למה קורים הדברים, אז זה נקרא פנאט, אה? איזה סמרטוטים. מתים על השקר, שונאים את האמת. אוהבים את המר, שונאים את המתוק. כי אמר מתוק להם עד שהופך מר להם. והוא צפה אתמול בשיעור. המדהים שקיבלתי עליו מאות תגובות. הלשון הרע באשקלון. והוא היום אמר לי, אם אנחנו לא ניפגש, אני שם קץ לחיים שלי. והיום התקשר אליי בן דוד שלו, שהוא ואני גדלנו ביחד. ואמר לי, הרב רונן, מתחנן אליך, תרים לו טלפון, הבן אדם עומד על צוק. הבן אדם עומד על צוק בחוף הים, בגבעת אולגה. הבן אדם הלך לחוף הים, בגבעת אולגה, עומד על צוק. אני התחננתי אליו, בוא ניפגש. בוא, אני במרכז הארץ, בוא ניפגש באמצע. בוא חיים שלי, בבקשה, אני אתן לך את הלב שלי. בוא אני אוכיח לך משהו, בוא אני אדבר איתך, בוא כפרה עליך. ונפגשנו בכפר סבא. הייתי כבר פה באזור, אבל אמרתי לו, בוא, תהיה פייר, חצי חצי דרך. אתה חצי, אני חצי. בוא. אחרי שכנעת אותו הגיע. אומר לי, הרב, אתה יודע, מילא, אתה רוצחת אותי, אבל את גם יורשת ממני. הרצחת וגם ירשת. מילא, עשית לי רע, רצחת אותי. מילא, פגעת לי בשם, מילא, פגעת לי בנשמה שלי. פגעת לי בחיים שלי. הרסת לי את הקן המשפחה שלי. אבל גם נחלחת עליי. גם שפכת אותי. יש פה בתנך הקדוש שלנו, יש בתנך הקדוש שלנו מלכים א'. אני היום קראתי לו את זה. אמרתי לו, תקשיב, אהוב שלי, צדיק שלי. אני חייב שתדע משהו, אני לא רוצה לקרוא לכם, אני בלי משקפיים, אני גם לא יכול לקרוא באותיות קטנות, אבל אני אגיד לכם בקצרה על הסיפור הזה. התורה הקדושה, התנ"ך שלנו,
תורה נביאים כתובים במלכים חף א' מביאה על סיפור שנקרא בתורה רצחת וגם ירשת. היה אדם בשם נבות הישראלי, היה לו שדות, כרם. בא אליו אחיו המלך. המלבין מסביר שלמה לא לקח את הכרם, כי הרי מלך היה, למה היה אסור לו? כי זה לא היה לשם מלחמה או צורך, סתם רצה את הכרם כי היה קרוב אליו והיה חשוב לו. העין שלו הייתה על הכרם שלא שלו, כמו אדם שמסתכל על מה שלא שייך לו. אדם שמסתכל על מה שלא שייך לו, זה הבטחה אלוקית, דברה עשירית, לא תחמוד. לא תחמוד. אומרת הגמרא, מה זה לא תחמוד? אומר, למה היא עשירית? כי היא החשובה מכל הדברות. שמי שאת הראשונה לא מקיים, אל תסמוך עליו שאת האחרונה יקיים. אם הוא לא מקיים את הראשונה, שתדע, אני השם אלוקיך. אני אבא שלך. מה הדברה הראשונה? אתם יודעים? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, להיות לך לאלוקים. אם הוא לא יודע שיש אלוקים שנותן שכר, עונש, יש דין ויש דיין, אם את זה הוא לא יודע, אורי, מה אתה מצפה ממנו שהוא לא ייקח לך את אשתך? אתה מצפה ממנה שהיא תשמור את העיניים רק לך? אתה יודע מה הולך בעבודות היום? אתה יודע מה הולך במשרדים היום? הוצאתי שיעור באזור או יהוד, אני לא זוכר, אני חושב שככה, בקריית אונו, על האבון של לקחת מה שלא שייך לך. הוצאתי הרבה שיעורים על העניין של אשת איש, על לקחת מה שלא שייך לך, מה שלא שייך לך. על מי שנפל עם דברים כאלה. הבאתי סיפור של בחור, פיתוח גוף, מכון כושר, מאמן, שנפל עם נשים נשואות. וקבר ילדה בת 17. הבאתי סיפורים מהחיים שלנו. לא רק מהתורה, מהשטח, היום. הכל מתחיל מפגם העיניים. הכל מתחיל שהיא באה לעבודה עם לבוש פרובוקטיבי, עם לבוש לא צנוע, והיא אומרת, סליחה, זה הגוף שלי, אם לא מתאים לך, אל תסתכל. בסדר, לא מתאים, אני לא אסתכל, אבל איך אפשר, זה לא קל. ואני כבר לא מדבר על זה שמלא היא באה בלבוש כזה ומגרה ומפתה. אבל מספיק שנתפס לה כלי קטן כמו שוקולד, כלי קטן עם מישהו וקצת רע לה או קשה לה, או יש מישהו שאיזה כלי זה נפלה שם, ויכול להיות שיש לה בעל בבית. אתה יודע עם כמה אני יושב, עורכי דינים, רופאים בבתי חולים, קופות חולים, אני יושב איתם, אני מדבר איתם. אני מדבר עם מנהלי בית ספר. אני מדבר עם בחורים, מורים בבתי ספר. אני מדבר עם אנשים, אומרים לי, הוא אומר, אתה מדבר עליי. אתה דיברת עליי, הוא אומר. מה, זה העונש שלי? אוקיי. מה, באמת זה כתוב? אני אומר לו, מה, אתה רוצה 37,000 מקורות? אני אביא לך. מהתורה, מנביאים כתובים, גמרא, ראשונים, אחרונים, תבקשה. נראה, אתה יודע עם כמה הייתי? ב-14 שנה יש פה 7-8 מזכירות, עם 5 מהם הייתי, 4 מהם נשואות. אני יוצא משיעורים, בחרו אמרתי, אני הולכת עם גבר נשוי כבר. מה זה? לא תחמוד, אתה יודע מה זה לא תחמוד? אומרת הגמרא, החומד דבר שלא שלו, לעולם לא יהיה שלו. ואת מה שהיה לו, בזמן שחמד על מה שלא שלו, איבד גם את שלו. לא, מה הרב, אתה כבר, אתה פעם בחודש דבר על בגידות. מה זה פעם? צריך לדבר כל יום על הבגידות. כל העולם נגוע בזה. אמר הרב צדקה, צריך דרשן לדבר על מה שהעם דורש שידברו איתו. אבל הנאורים, היפי נפש, תמיד מדברים מה ששכח לעצמם, הנגיעות שלהם, לחבר, כל הכבוד השרוח שלי,
כל הזמן מדבר, מה אתה יודע מה הולך היום בחוץ, תגיד לי, אתה משוגע. אתה יודע מה העולם הזה, אתם ראיתם את הקליפ הזוועתי הזה שיצא שלשום. שלא תדעו, שלא תראו, ואם ראיתם שלא יראו הילדים שלכם, שלא יראו החיות שלכם, האחים שלכם. כבר בתמונה, ילדה הרומה מתוך אמבטיה, שמה ידיים הרומה על האמבטיה, ושתי גברים מגבת הרומים, בתמונה, כבר 800 אלף צפיות בשלושה ימים. מתוכם זה 759 אלף, אם לא 799 אלף, ילדים קטנטנים ונערים. ילדה הרומה באמבטיה, שלצד שלה יש שתי גברים מגבת הרומים. זאת אומרת, לאן גודלים היום הילדים? שגבר אחד מן או לא מספיק. להיות עם אחד זה כבר לא סבא. אם את רוצה להיות קולית, אינית, נחשבת, את צריכה שתיים בשתי צבעים. את צריכה שוקולד וניל. לזה גודלים. אבל נוח, בגלל זה שותקים. בשביל מי צועקים? הילדים שלי את הזבל הזה לא רואים. את הפסולת הזאת לא רואים. הילדים שלי את הגועל נפש הזה לא רואים. הרי מה זה זבל? הייתה היא זבל. מה זה היא זבל? היא הייתה איש שלם של זבל. היא הסיתה כנגד ישראל. לכן היא נקראת היא זבל. זה מים שלם לקחו אי, והאי הזה היה מלא בפח השפעה. מה זה פח השפעה? זה הפסולת של מה שלא משתמשים בה. את הפסולת הילדים שלי, את הזבל הזה, הם לא רואים. למי אני צועק את זה בשבילי? לכבודי? רבי אהרון. ילדים קטנים. ילדה בת 6-7 מחכה את הקליפה. את הגועל נפש. בקליפ של כמעט 3 דקות. גועל נפש. לאן גודלים הילדים שלנו? שהיום אישה צריכה שיוכלו עליה מאכלים על הגוף שלה? אין לה בגדים, יש מאכלים. אתה רוצה, את קודם כל תאכל את הסושי. זה, לזה גודלים. למה גודלים היום? לאן גודלים? לזה שאישה שוכבת במרכז המצלמה, ומסביבה גברים ונשים מרומים, מחבקים, נוגעים, מתים, סבוכים. זורקים על... מה זה? מה זה? מה זה תרבות האונס הזה? מחציפים נשים, זלזלים בנשים. אני אוכל לעשות שיעור נטו על נשים, או מחר או מחרתיים. נטו על כבוד האישה. כמה התורה דואגת לכבוד האישה? כדי שלא תתבזה בפני אנשים. כדי שלא תגיע למצבים של מצבים סרוכים. לאן הגענו? לפתח אתה תרובץ. פותחים את הפה ברגע. פוגמים בעיניים בשנייה. שומעים באוזניים ככה. מריחים את כולם, או לועסים את כולם. שבעה פתחים בראש, כנגד 7 ימים אומרת התורה. והפתחים האלה, אתה מטמא אותם הכי יקרים בעולם. הכל מתחיל מהראייה. אמרה לי מישהי איזה אחרי שהוא אומרת לי, הרב, אני כבר עובדת שם, מה אני יכולה לעשות? זה הפרנסה שלי. אין, אני לא, אמרתי לה, תתחזקי באמונה וביטחון. לא, אני, היא שכנע אותי שאין לה ברירה. אמרתי, טוב, אין לך ברירה? קודם כל תתלבשי צנוע. קודם כל, תבואי בצניעות. את באה לעבודה בצניעות עם עיניים טהורות, מחשבה טהורה. אני באה לעבודה, יש לי רק אחד בבית, ורק לאחד הזה אני חוזרת, כמו שיש אלוהים אחד. תורה אחת, יש בן אדם, גבר, בעל אחד. אם תבואי ככה, התחלת טוב. בצנועה התחלת הכי טוב. למה? את לא נותנת פתח לאנשים להתבונן בך, להתגרות ממך, להימשך אלייך. אנחנו בתור גברים יודעים, שאנחנו רואים אישה שמצניעה לכת, אישה שהולכת בצניעות, אנחנו מכבדים אותה, רבי אהרון. אנחנו עושים לה כבוד, אורי, למה? זאת, אתה יודע, זאת יש לה כבוד עצמי, לא...
לא חצופה, לא מחציפה את איבריה, לא, לא יחסה, לא בושה, אז למה שנתבייש או נבייש אותה, חס שלום? יש לנו כבוד לאנשים שמכבדים את עצמם. אישה שבאה עם עקבים וקצר וצמוד והכל יחס, אז מה היא מושכת? דברו איתי איך שאני נראית. בגד בוגדים בגדו, הבגד מוכר את האדם, מי הוא? צבאי הולך עם לכלוך על החולצה, ועורך דין הולך שחור לבן, וכדורסלן הולך עם מכנס וגופייה, ושחקן כדורגל הולך עם גרביים ומגנים. אתה לפי המראה יודע מי הבן אדם. אתה לפי איך שהוא נראה, איך שהוא לבוש, אתה מבין מי הוא. איך מתלבש האח, סניטר, אתה יודע מי הוא לפי הלבוש שלו. איך יודעים מי האישה? אתה רואה איך היא לבושה. אז גם הלבוש שם כבר לא מספיק, שמרי על העיניים. אל תתני לפתח, אתה תרובץ. אל תסתכלי על מה שלא שייך לך, כי במבט אחד, מבט אחד של שנייה אומרת הגמרא, למה, היה לנו קדוש בתורה, קדוש בתורה, אתם יודעים מי היה הקדוש בתורה? אני לא אספר לכם עכשיו הגלגולים שלו, אבל היה אחד קודש קודשים בתורה, שהוא נעץ מסמרים בתוך עיניו. אומר, אה? מי זה היה? לא. מי זה היה? לא, מי נעץ מסמרים, רבי אהרון? לא. לא, מי נעץ מסמרים בתוך עיניו? מה, רמלה. רפאל צ'יק אהוב שלי. לא. מי זה היה? מי זה היה? נו, יאללה, מי? אני... מי זה היה? לא, אתה לא גוגל, בלי גוגל. בלי גוגל. בלי... לא. מי היה הגבר בתורה הקדושה שלנו? מספרת עליו הגמרא שלקח מסמרים, שם בתוך האש ודחף לתוך העיניים שלו. כדי לא ליפול במבט אסור. שמה בגלל המבט הוא ימשיך הלאה. רפאל, איך גבר נופל באישה? מבט אחת. אם הוא לא עוצר באותו מקום, נגמר הסיפור שלו. אבל אם הוא עצר באותו רגע, הוא שם פה מחסום, היי, פה לא עוברים. מפה לא חותרים. לאן אתה חותר? לאן את חותר? אין חתירות. אין מנהרות. אין פה, עצור, אני... יש לי בבית בעל, יש לי בבית אישה. עצור. עצור ראשון, דע לך שמחה באחרון. לא עצרת בראשון, תהיה לך נפילה באחרון. אם עכשיו לא עצרת והמשכת ועוד מילה, ועוד מילה, ועוד מילה, ועוד מבט, ועוד קריצה, ועוד מילה, ועוד, ועודה, ועוד, וסיו, דסבידניה. זה איך אומרים אצלנו? קניץ. זה נגמר הזה, זה נקרא אצל הערבים ג'וג'ו מג'וג', גוגו מגוג. אתה לא ידעת לעצור בזמן? אל תבכה אחר כך שהזמן הזה מי שהרס אותך. אל תבכה. מי זה היה בסוף? מי זה היה? נשים, אתם יודעים, יודעות מי זה היה? מי? מה השאלה? השאלה מי היה הצדיק בגמרא? שנעת שתי מסמרים רותחים לתוך עיניו. מה השם שלו? נגיד לכם מי זה היה או שאתם יודעים? לא. מי היה? לא. נו. אם אני אגיד את זה כבר אני מה זה... מת, מם. מתיה בן חרש. אתה דרך גוגל, אם היית מגלה בעבורי חיה, אילן. חיפשתי צדיק, אני יודע בכל רמלה פה שיגיד לי את התשובה. מתיה בן חרש. נעת שתי מסמרים רותחים לתוך עיניו. עין אחת, היה לו כוח לעשות את השנייה אחת?
למה? אתה בבוקר, מה אתה קורא בסידור, בסידור, בפרקות השחר? הצילני מעין הרע. למה כתוב עין ולא עיניים רעות? יש שתי עיניים לאדם, נכון? למה כתוב עין הרע? כי מספיק עין אחת לפה, לא צריך שתיים. אם עין אחת תראה ברע, ספיק ליפול. עיוור לא נופל. אדם עם שתי עיניים, עוד גדולות, פרארי, מזדה F. אבל גם עין אחת מספיקה ליפול. קל קדוש. אומרת התורה בספר מלכים, חף א', היה אדם בשם נבות, והוא היה לו את הכרם הזה, הוא היה לו את השטח. בא אליו אחיו המלך, אמר לו, ידידי אחי, אני בא אל השטח שלך, בשפה שלנו, אני רוצה את השטח שלך. אמר לו, איך זה שטח יקר לי, זה שטח קדוש, תראה איך אני אתן לך אותו, לא יכול. אמר לי, תראה, אני מלך, אני אחיו המלך, אני חושב מה שאני רוצה, ואני מכבד אותך, אל תגידי לא. יש דברים שאי אפשר לסרב להם, אני הסנדק, אני אל פצ'ינו, אני... פסיכופת. כן, פסיכופת, אני אל תגידי, לא תיזהר, חבל עליך, אני רוצה את השטח, ואני גם אתן לך כסף על השטח, בסדר? אמר לו, לא, אני לא נותן לך את השטח. אומרת התורה, הצטער רחב, בא הביתה. נשכב למיטתו, נשכב על מיטתו. מי בא אליו? נתבא אליו, בא אליו, היא זבל. היא לא רק שהייתה היא של זבל, היא בעצמה היא זבל הייתה של בן אדם. תראה כמה אישה יכולה להגיע למצב שקיבלה שם מהתורה, היא זבל. כן, פסולת. כן, זאת היא. עם מיץ, היה לה מיץ למטה, כן, שתבח שמו של זבל. והיא באה ואומרת, תגיד לי, למה אתה עצוב כפרה? למה אתה עצוב בא לי? אומר לה, תשמעי, יש את הבחור הזה, הישראלי, נבות. וואלה, יצא איתי לא הגבר. הוא אומר, מה עשה לך? אל דאג, אני פה, אני אדאג להביא לך את המלארבה, רק תגיד לי מה הסיפור. אמר לה, וואלה, תקשיבי, אשתי היקרה, זבל, היא זבל שלי, פח אשפה שלי, אני אספר לך, אולי, יש לך פתרון. הצעתי לו כסף על השטח, אמר לי, לא, סירב. אמר לי, למה הוא גם סירב? טוב. אמרה לו, תקשיב, אין לך מה להיות עצוב כפרה עליך, יש לך את זבל, מה זה זבל? יש לך את האי זבל הכי גדול. יש, תאוזן האי, יש אלף האים, מאלף האים יש לך את האל, את האי הכי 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 זבל, אל תדאג. אומרת הגמרא, סיבבה לנבות את מה שסיבבה, עשתה עליו קומבינות, עשתה עליו, עד שהביאה אותו למצב שסקלו אותו באבנים. את נבות. למה? הרגו אותו. ואחרי שהרגו אותו, לקחו את השטח שכל כך היו חפצים בו. ועל זה אומרת התורה, רצחת וגם ירשת. איזה גורל נפש. אתה גם רוצח וגם יורש? אתה לא מתבייש? זה שאתה כבר לא רוצה להיות איתי בקשר, בשבילי זה רצח. לא יודע מה קרה לך, אמרו, השתגעת, לא יודע מה. לא בא לך יותר להיות, אני מבין, אז אתה רצחת אותי כי אני כל כך אוהב אותך, אתה פתאום עוזב אותי. אבל אתה גם הולך מלכלך עליי מה שלא היה? אתה גם הולך מדבר עליי דברים שלא היו ולא נבראו? אתה גם הולך ואתה מחפש עכשיו לקחת לי את החברים שנשארו לי שהיו משותפים לנו, ואתה אומר, אל תהיו איתו? אתה מכה אותי והולך אומר שאני הקטי אותך? את בוגדת בי ואת הולכת אומרת שאני הקטי אותך? רצחת וגם ירשת? אומרת הגמרא, ממשיכה שם התורה, אליהו הנביא דיבר איתו השם, אמר לו, שמע, אחיו יבוא, דבר איתו, קבל אותו. אבל מה היה העונשה של איזבל? אומרת הגמרא הקדושה, אומרת התורה, אכלו הכלבים. הכלבים אכלו אותה, את בשרה, את עצמותיה ושתו את דמה. שתי איברים השאירו לה. השאירו לה את הידיים והרגליים.
התורה כותבת למה? אומרים כי הייתה משמחת חתן וכלה. זה עוד שיעור על שמחת חתן וכלה. מי שמשמח אז לא נפגע בידיו ורגליו, אפילו איזבל. ברור כפר עליך, לא אירוע של דת מוסה וסוויטה. קהל צעיר ואהוב שלי, אני ביקשתי עם מזמינת הערב הצדיקה לדבר אליכם, לצעירים, לחזק אתכם. את החיזוק הזה גם אני צריך, כולם צריכים. אבל תראה לאן אפשר להגיע מפגם הלשון והעיניים. עיניים רואות לב חומד, לשון מדברת, אוזן שומעת, והלבבות נפרצים. עכשיו יבוא למישהו יגיד לי, הבחור שאתה אוהב אותו, אומן בת ים, שאתה מת עליו, אתה לא יודע איזה זבל זה, איזה חולה זה. אומרת התורה, מה אני צריך לעשות דבר ראשון? להגיד לו, היי, הוא זבל? אני מכיר אותו שהוא לא זבל. אני מכיר אותו שזה מוציא אנשים מהזבל. אתה רוצה להכריח לי שהוא זבל? היה זבל? בוא נביא את הזבל לזבל. תביא את הזבל הזה שקרא לו זבל, לזבל שדיבר עליו. ומשם תדע מהזבל באמת. זה דין תורה, בצדק תשפוט עמיתך. צדק, צדק תדרוף, תרדוף. למה אם אני אשאר אומר את התורה לשמוע שהוא זבל, אני כבר אסתכל עליו כאל זבל. כי האוזן שומעת, איי איי איי, האוזן שומעת והלב, הלב, הלב, הלב מתחיל להיפתח להאמין. האדם הכי נקי בעולם, הנה, רבי אהרון יוני הנאהוב שלי, סיפר לי שבירושלים אדם בן 67 מסכן, הרב חזן, שהיה הסבא של כולם מהקהילה הצרפתית, סיפרתי את זה אתמול. הרב חזן, מי שאפילו רבי אהרון גדל על ברכיו, קיבל ממנו סוכרת וליטופים ואהבת חינם, נתן את הלב שלו עד גיל 67 לכולם. בגיל 65 האשימו אותו שהוא נגע באיזה שתי אחים. הרסו לו את החיים. הוציאו עליו שם רע. הגיע למצב שהרחיקו אותו בית המשפט מהמקום, מהקהילה. ואחרי שנתיים משפט שפטו אותו לתת 40,000 שקל לכל ילד קנס. וארבע שנים בצוהר. לפני שיצא מהבית אמר למשפחה שלו, רבי אהרון חיים שלי, אל תבכה כפר. אל תבכה. תאמין לי, אתמול ברכו בשיעור הרבה. לפני שיצא מהבית, הלך לכותל להתפלל על הגזרה הזאת, אמר למשפחה שלו, הכל אני מוכן בעולם. טוב מותי מחיי. הלוואי השם ייקח אותי ואני לא אעשה חילול השם. רק לא לחלל שם שמיים. לא מוכן לחיות שעשיתי שם רע לקדוש ברוך הוא. יצא מהבית, הלך לכותל להתפלל, קיבל דום לב בגיל 67. באו המשפחה לשבעה. ביקשו מכל ילדים מהמשפחה סליחה, לא ידענו לאן זה יגיע, עד כדי כך. הוא לא יכל להחזיק את העומס הכבד הזה ללב. לא עשיתי כלום, נתתי את עצמי. וזה מה שקיבל באהבה מאת השם. קיבל באהבה, באהבה גדולה מאת השם. אבל אומר ככה, אני לא יכול יותר. אתם יודעים, הילד המתוק הזה שאני כל כך אוהב, אמר לי הרב, זה לא שמועה. נכון, אני אין לי עוד עד לספר לך. אבל תאמין לי, לא מרוע. נכון, אתה על פי שתיים יקום דבר, הרב. אם אין שתיים, לא לפתוח את הפה לעולם. וגם אם זה אמת, זה לשון הרע, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, רק ממה אני התחזקתי. הרי אומרת הגמרא, למה לשון נקראת לשעון? לשעון. כי גם אדם הכי עשיר בעולם, אם אתה פותח את הלשון, אתה לש את העון. כל כספך וממונך, אתה גומר עם הלשון שלך. אמר לי הילד המתוק הזה, אמר לי הרב, יום רביעי האחרון, אתה לא מאמין. ראיתי אבא וילד מחטטים בזבל, מחפשים אוכל.
זה היה אבא והילד שלשינו על הרב חזן. לפתח חטאת רובץ. שמור על הפה שלך. שמרו על העיניים שלכם. שזה צדקת אחת. צדקת אחת. מפה, מהאזור שלכם. אמרה לי, אני... יש איזה... מלגה שיכולתי לקבל פעם בשבוע לעבוד באיזה מקום כמה שעות. בית ספר תורני. אמרו לה שאת צריכה להיות שם איזה עוזרת באיזה משהו, אין לך קשר עם גברים, אנחנו יודעים שאת דתייה, עוזרת בתשובה, אין לך קשר עם גברים. אין קשר עם גברים. סכום גדול של כסף המלגה הזה. מלגה שנקראת מלגת פרח או משהו כזה. ככה אמרה לי. אין לך קשר עם גברים. לא, את לא תראי אף גבר שום דבר. רק מה? פעם ביום את צריכה שהרב המלמד, כאילו, מה זה רב? בחורים צעירים למדים ילדים, אז הם נקראים מלמד, רב. הוא רב לילדים, מלמד, בחור, פלוני, בנימין שיהיה. הוא יתקשר אלייך פעם ביום, ישוחח איתך, להתעדכן. התקשרה אליי, אמרה לי הרב, אני לא התקשרתי לשאול, התקשרתי רק שתאשר לי את מה שהחלטתי. אמרתי, מה החלטתי? אמרתי, תשמע, אמרתי לא להתקשר, אני לא מוכנה. אז אמרו לי, טוב, אם לא, אז לפחות בהודעות בוואטסאפ, אמרה לי, גם לא מוכנה. פתח לחטאת רובץ. עוד מילה, עוד קטנה, שלח לי, לא הבנת אותי נכון. לא, לא, הרב, אני לא רוצה, אני רק תגיד לי שאני בסדר, אני מוותרת על המלגה. אמרתי לה, תראה מה זה, עולם. יש היום נשים, משקיעים עליהם מיליונים. הן משקיעות בעצמם מיליונים, הן מורידות את הבגדים, רוקדות עם גברים, משפילות את עצמם, משאירות את עצמם עם שם רע, מזילות, זולות כאלה, איכס, בשביל להיחשב או להיקרא או שיכירו אותה. ואת? בן פורת עלייך, בן פורת יוסף. לא מלגה ולא כסף. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם. ויתרת על זה בשביל מי? בשביל הכבוד שלך. וכבוד השם יתברך. תדעי לך, אמרתי לה, תקבלי את הגבר הכי טוב בעולם מגיע לך. ראה רב, אמן. אמרתי לה, השנה בעזרת השם. מה היא עשתה? מה, היא פנאטית, טליבנית? לא, מה היא עשתה? היא הצילה את עצמה מליפול עם גבר. הצילה את עצמה מאיזה גבר נשוי, הצילה את עצמה מלמעוד עם איזה מישהו, הצילה את עצמה בלהתאהב, בלהידלק, בלהשתגע. למה? ידע לפתח חטאת רובץ. פתח קטן, איזה מסוכן, אומרת הגמרא. האוזן הזאת מסוכנת, הפה הזה מסוכן, העיניים מסוכנות. הרבה שאלו אותי, רבנו, מה מסוכן באף? אמרתי לו, תשאל את אלו שמריחים כל היום. אני אגיד לך כפר, אלה שרצים על הפסים. תראו את הדור שלנו הצעיר, אחרי מה הוא נגרר, מה הוא רואה, מה הוא שומע. יש כמו התורה שלנו. אתם יודעים כמה אחיות בבית חולים, נשמות טהורות. משהו, אתה לא מבין, אני מדבר איתם. אומרות לי, נפלתי עם הרופא הראשי המנתח. אמרתי לה, אני מקווה שאתם לפחות רווקה, אני בא נגיד לך. איזה רווקה, יש לי 5 ילדים בבית. ואיך הגמרא אומרת, תיזהר, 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 תראה לאיפה אתה הולך להביא פרנסה. מה זה שווה שלך להביא פרנסה ועכשיו כל החיים את תשלמי עם הפרנסה הזאת? וגם אם כל מה שתשלמי לא יעזור לתקן את השם שלך. שמירת העיניים. כמה חשובה שמירת העיניים. שמירת הלשון. דע לך, איברים, דע לך, הראש הזה הוא הדבר המסוכן ביותר. העיניים זה סכנת נפשות. הפה זה סכנת נפשות. כמה אנשים באו מקווקז, מאוזבקיסטן, ממרוקו, מאיפה לא? בחיים לא הלכו עם גויים, אבא, בחיים לא הלכו עם גויים. חיו עם הגויים ולא הלכו עם גויים. למה היה כלל? לא מדברים עם זרים, ולא מסתכלים בשדות זרים.
על מי את מסתכלת? עיניים בבית, עיניים על בעל, ככה היו אומרים. הפרימיטיבים! והיום קוראים לנו פרימיטיבים בזמן שאשתו חוגגת. אבל אותם פרימיטיבים, אשתו בבית, מחכה לו, איתו רק רוקדת. גרו עם המוסלמים. איזה כבוד היה. איזה מוסר היה. באו לקבל ברכה אצל יהודים המוסלמים. בשבת היו שומעים אותם שרים, אשת חיל. רבי, בר יוחאי. שלום עליכם. ידעו, לא נוגעים ביהודייה. היום תראו במדינת ישראל 2020. אוי ואבוי אם תגיד את המילה גוי מסריח, אתה גזען. אני גזען? אני גזען גאה, יא טמבל. אני כל בוקר מתגאה בגזענות שלי. ואני אוהב את הערבים, ואני אוהב את מי שאתה אוהב. יש לי חברים רוסים, ויש לי חברים ערבים שאוהבים את השיעורים שלי. ויודעים שאני מכבד אותם ואוהב אותם, אבל יוגע ביהודי, הוא ייגע ביהודייה. אני אבא של הגזענים. אני כל בוקר בשמחה אומר, ברוך שלא עשני גוי. והיום ילדות הולכות עם גויים. היא חיה ברמלה פה עם גוי. היא חיה בלוד עם גוי. איפה זה היה נשמע? איך זה התחיל? ראייה, שמיעה, דיבור, הקשבה. במקומות האסורים ולא נכונים. באת לעבודה. אם כבר באת ולא מעדת, כבר עובדת שם. שמרי על העיניים. אל תסתכלי, זה לא שלך. זה לא בשבילך. אוי ואבוי, תסתכלי על מישהו. פתאום ימצא חן בעינייך. זה בשנייה יכול לקרות לכולם. לאפילו הכי צדקת. ברוריה צדיקה, אשתו של רבי מאיר בן הנס, הייתה בייחוד עם גבר. מי את חושבת שאת? לא, אני חזרתי בתשובה, גם אם חזרת בתשובה. את בעלת תשובה. קודש קודשים, יש לך כיסוי על הראש של הבן איש חי. את מכוסה 700 כיסויים. יש דבר אחד שאת יודעת, אפילו טליבנים לא מכסים זה את העיניים. כי הם יודעים שאם רוצים ליפול עם כל מה שיש על הגוף, זה זוג עיניים. שמרי על העיניים. לא אמרנו חסים רשת. אני לא מדבר על הגברים פה, כן? גועל נפש, מה שהולך עם גברים, יש לו אישה והוא... מה שאתה עושה עם העיניים שלך על אחרות, יעשו לבת שלך. מה אתה חושב? אתה תרוס את החיים שלך עם העיניים שלך. אתה תראה מה שיש בחוץ, לא תסתפק מה שיש לך בבית. איך אמר לי פעם איזה טמבל? אשתי בבית, אתה יודע, שהתחתנו הייתה מקרר של יין. היום היא מקרר סמסונג, 6 דלתות. מה אני אעשה, הרב, תבין אותי. אמרתי לו, וזאת שעכשיו מסתכל עליה, היא גם מקרר שלי, אני גם תהיה מתי שהוא 6 דלתות. אתה יודע רק מה הבעיה, שאתה תהיה 8 דלתות, מי יסתכל עליך? זה החיים. אתם חבר'ה צעירים, כפרה עליכם, אתם בחורים טובים, רובכם פה. המבוגרים יודעים שזה נכון וזה אמת, כמה זה המשנה אומרת, משה העביר ליהושע ויהושע לזקנים, אחר כך נביאים. זקן לפני נביא, למה זקן כבר ראה אחורה? הוא יותר חכם מהנביא. נביא, יש נביאי שקר שהשם מדבר דרכם. השם מדבר מגרונם. אבל לכאורה, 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 לא חסר להם שתבח שם או כלום. גועל נפש. גועל נפש. איזה דור, איזה דור, איזה גועל נפש. אנשים עניים אין להם מה לאכול, ויש רבנים שיש להם מיליונים בחשבונות בנק. מיליונים! דבר איתך על מיליונים! לא שתיים, שלוש. אלה נחשבים עניים לעומתם. מיליונים! יש כאלה גם מיליארדים! בזמן שיש אנשים גרים לידו, בית לידו, דלת מולו, אין להם אוכל בשבת. ואחר כך אומרים לי, למה אתה מדבר על רבנים? מי אתה שדבר? אני לא מדבר עליהם. החשבון בנק שלהם מדבר בעד עצמם. תראה מה יש לו בחשבונות. אני לא מדבר על העובר ושב רק. זה בקטנה. גם לא מדבר מה יש לו בתוך הקירות של הבית. זה כלל. רק מה לכאורה יודעים שיש להם. תבין מי הם. בזמן שיש אנשים שאין להם מה לאכול.
אני אף פעם שמות לא עשו לי את זה. יש לי חברים שמות. תמיד אמרתי להם, השם שלכם לא משחק תפקיד. אתה תהיה אפס מאופס, אבל אתה בן אדם, אתה שלי. נער רפאל שיק חיים. אח שלך רונן אוהב בני אדם. קודם כל בני אדם. מה יש להם לא מעניין. תראה את כל הסביבה שסביבי. כל החבר'ה שאיתי. כל החבר'ה, אנשים פשוטים. אצלי לידי אין אוליגרכים. אולי הם חושבים שהם אוליגרכים, אבל הם לא אוליגרכים, אין אוליגרכים. אולי הם מנסים להיות אוליגרכים, לא, אבל הם לא לידי, הם לא, אין אצלי כאלה. אצלי שופוני אין, אצלי אין משחקים, אצלי... אין לו 100 שקל בכיס, הוא נוסע לו אותו של מיליון שקל, אצלי אין דברים כאלה. אצלי אנשים פשוטים, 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 עמך ישראל. אין לו 100 שקל בכיס, שם לך דלק 300, פגר, אין מה זה, כן, משוגעים. מרוויח, כן, מרוויח 1,000, עושה ביום 1,000, ישר חושב לי לתת 500. הוא נוסע עד קצה שני, שעה נסיעה הלוך, שעה חזור, נותן לך 1,000, 2,000. משוגע, אין לו, בקושי מרוויח. לא, אני רוצה לתת. משוגעים. אבל בני אדם. איכות. אין כמות, יש איכות. זה מה אני רוצה אחרי השיעור הזה. תעריכו בני אדם, תאהבו בני אדם, תקרבו בני אדם. תתקרבו לבני אדם, תהיו בני אדם. ובשביל להיות בני אדם, דבר ראשון בשביל להיות בן אדם בעולם, שמור על העיניים ועל הלשון, על האוזניים וגם על האף. לפתח, חטאת רובץ. תפסיק לשקר, תפסיק לחטוא. שמח את הקדוש ברוך הוא. תן לקדוש ברוך הוא שמחה ממך. באת ליפול באיזה מבט אסור, באיזה תמונה אסורה? אבא! כפרה עליך. הנה אני עכשיו באתי להיכנס, תתה! לא נכנס. וואי וואי וואי, אם אני אקרא לכם מה כותבים על זה רבותינו. צ'י! אומר הארי הקדוש למערכו התלמיד שלו, דע לך, מי שעושה את זה בדור האחרון, יותר גדול מעושה תעניות וסיגופים עד 120. לא אני! זה תורה, אם אני אקרא לך... עכשיו אני קצת... שיעור אחד פה היום, לא שתיים. כן. באת עכשיו להגיד לאיזה מישהי, אה? מה שלומך? מה נשמע, ורד? איך את מרגישה, מאמי? אתה יודע שזה יוביל אותה ויוביל אותך, ואתה יודע שאתה חרת ברת כולך. אתה אומר, אני אחרי השיעור של רונן שאולו, ואני אומר לעצמי, אבא, אתה... לא מה נשמע, ואם אני רואה אותה, מה שלומכם, מה שאתם צריכים, באהבה, בבקשה. שתקת? אתה שלי. עברה בחורה עכשיו מעבר חצייה? אתה מבסוט על ההגה. אה? שומע שירים? מבסוט, פול ווליום! עוברת בחורה מעבר חצייה, ואתה אמרת, לא יכול, מה, אתה חכה שתעבור, אתה צריך לראות שהיא עברה. יש הבדל בינה, התבוננות, להסתכלות. אתה הסתכלת שהיא עברה? סע. אבל יש כאלה... ופתאום שומע, פיפ! אה, סליחה. אני כמה פעמים צופר לאנשים, חלה, סע. לא שלך, לא תהיה שלך, מה קרה לי, אמא שלך? עכשיו הוא חוזר הביתה והוא בא לבראש ואומר, תראה לה אני חוזר. תראה מה יש בחוץ. תראה מה יש בחוץ? איזבל. עם מי נתנה לך להסתכל עליה? עם מי נתנה לך לרצות בה ולחשוק בה? כמוך יש עוד מיליון שיסתכלו עליה. ואתה טמבל שאתה רוצה אחד כמוה. כמה שיעורים יש על הנושאים האלה? גם שנצחק, גם שנהנה, אבל במיוחד שנתחזק. נשמור על העיניים ועל הלשון. איברים שהורגים אותנו, את קרובנו, את ממוננו, נפשנו ובריאותנו. כי לא מצאתי לגוף טוב, וכל ימי ישבתי בין החכמים, אבל לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה. כמה שיצא שיר, היה יצא שיר,
של עומר אדם, לשון הרע לא מדבר אליי. זה היה להיט, כולם שמעו אותו, גומיות על היד. אתה רואה אותם אנשים שומעים, אתה רואה אותם עם הצמידים, לשון הרע לא מדבר אליי. היו מזמינים, מחלקים, זקים את הרבים. צמיד על היד והוא מלכלך על כולם. אמרתי לו, כפרה, הלוואי והצמיד הזה היה על הפה שלך. היית מאושר יותר. אבל אתה שומע את זה שיר, אתה שם את זה כתכשיט. אבל יש לך פה מלוכלך, מה אתה שווה? כל הנפילות של האדם תזכרו. זה האיברים שבראש. שבעה ימים, אתה רוצה להיות שמח בהם? שמור על שבעה איברים. אתה רוצה שיהיה לך יד קדושה? מה אתה שם? שבע סיבובים שלמים על היד. אתה נכנס לחגים? פסח? סוכות? שבעה ימים. הכל שבע. השבע הכי חזקים זה השבע פתחים שיש לך בראש. זוג עיניים, זוג אוזניים, פה אחד ושתי נחיריים. רמלה. שיעור הזה הוא גם לרפואת אורי אביעד בן רונית הצדיק, שבעזרת השם כל השיעור הזה, כל השיעור הזה אני רוצה להודות מקרב ליבי, מנשמתי, למזמינת הערב, באמת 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 שעשתה את כל השיעור הזה לשם שמיים. אמרה לארגון ואמרה לאנשי הארגון, אני עושה את השיעור הזה להטיב עם עם ישראל, להחזיר טיפה לקדוש ברוך הוא מהרבה שנתן לי. זה המילים שלה. וכל השיעור הזה בעזרת השם להצלחתך. והשיעור הזה בעזרת השם הוא לרפואת לאה לריסה, בת נקדם רחל, בת מרים, רוזה מלכה, בת מרים הלל רחל, בת ליאת חיה רבקה, בלה בת רחל, בנימין בן ברכה יוסף חיים מרים, ולזיווג גרון של ספיר, בת ליטל, שר בת רונית. ולילוי נשמת סל ישראל בן סילביה רחמין בן פרחו, חזרה בתשובה לכל עם ישראל ובפרט בלה בת רחל, שלום בית לכל עם ישראל לגאולה שלמה בקרוב, ולרפואת רושל בן רחל ואליהו בן רוזה מלכה. קהל קדוש, רמלה, איזה כיף לבוא לרמלה, מחוז האנשים המתוקים באמת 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 באמת, מקום שאני אוהב בא תמיד. כל הזמן השיעורים פה מתוקים, מדבש רבי אהרון, האהוב שלי. כל הקהל שנמצא פה, אילן, אורי האהוב שלי, רפאל, מנו ובוחור. קהל קדוש ואהוב, אני מקווה שמזינת הערב באמת, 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 קיבלה את מה שהיא ביקשה. היא לא ביקשה הרבה. אמרה לי הרב, אני מביאה אותך לרמלה. אני רוצה להיות מאלה שאת המנגינה של התורה לא מפסיקים. חדשות משמיעים נגד תורה. קליפים נגד המוסר. שירים נגד ערכים, תוכניות נגד גידול הילדים, סרטים נגד כיבוד הורים. כל מה שהיום כל הנוער רואה זה זימה, לכלוך, כבוד, כסף, מין, לסיכום דמים. גם לך יש בפה לשון מלאה בדם. אם הלשון הזאת רוצה שתעביר שיעור תורה בעיר שלי לצעירים. אם הם משקיעים את כל כוחם להפיל את העם הזה לסדר עולמי חדש, לעולם שכולו רע וכולו הווי ונורא, אז אני רוצה זכות אחת קטנה אצל בורא עולם, שבאותו מסך שאפשר לצפות בדברים רעים, אני רוצה שהחבר'ה שלנו ברמלה הקרובים והנשמה שלי תזכה שבאותו מסך ישמעו דברי אלוקים חיים. אני רוצה לזכות את הרבים. מזמינת הערב, ברוכה תהי צדיקה, את וכל דומייך, כל יוצאיך על הצייך. שיהיה לך שלום בית אדיר. שתמיד תדעי אחווה, שלום, ראות, אהבה. ולא תהיה שנאה בקרבך. ושתמיד נדע לקום ולהתעלות על עצמנו. ולהגדיל תורה בעולמנו. כי אין זכות גדולה יותר מזכות זיכוי הרבים. מזכה הרבים ככוכבי השמיים. אולי הכוכבים בעיניך הקטנים. אבל אם תתקרב לכוכב אחד הוא ענק, ואם אתה מחזיר לילדים, הילדים שלי זה הכוכבים הכי גדולים.
כשמש תאיר לי. אומר הקדוש ברוך הוא שאני מביא את השמש בבוקר, זה רק בגלל אנשים שדואגים לזכות אחרים. שאנשים מביאים 100 בנות לבריכות הרומות. מחתיאים את עם ישראל. זכינו להביא עם ישראל היום לבושים. בלי שתייה וסמים. בלי קליפים וגויים. כדי להיבדל מן הגויים. להיות אחרים שונים ומיוחדים. כי אנחנו עם גזען. עם גאה ביהדות שלנו. שונים מאחרים. לנו יש אלוקים שבחר בנו. תורה שנתן לנו. שם שקרא לנו. יהודים אנחנו. עם מיוחד. עם שאיבד צלם אנוש. אבל בזכות זיכוי הרבים, עוד נחזור להיות אנושיים. ולא במצב אנוש. כי במצב הזה לצערי אנחנו. תודה שהייתם, ששמעתם. תודה שהבית כנסת הזה אחרי 4 חודשים פתחתם אותו לשיעור תורה לפי מניין המגבלות. מה נעשה אם היינו עם דגלים שחורים ולבבות שחורים? אז אפשר להיות 2,000 ביחד צמודים, משתעלים וגם נוגעים ועושים. אבל אנחנו, יש לנו כיפה שחורה ומכנס שחור. אין לנו דגל שחור ולב שחור. יש לנו חולצה לבנה על הלב. ולנו מותר 10-20 בקפסולות. רוצים להרוג את התורה. רוצים לשחוט את התורה. וטוב אומר הקדוש ברוך הוא למי שמחזיק בה. תומכיה. מאושר. תומכיה. תואמיה. חיים זכו. חכי אחרי 120. אני אראה לך איפה הכיפות השחורות. איפה הלבבות הלבנים. איפה אותם אנשים בלי כיפה. שאוהבים תורה. מגנים עליה. שאחד עשה תוכניות בתאגיד, קוראים לו מני אסייג, אח של שלום אסייג. הוא אומר, אני פרשתי ועזבתי הכל, כי יש שתי דברים שאני לא מוכן שידברו עליהם. זה לא על העם שלי, ולא על התורה שלי. אולי אין לי כיפה, אבל יש לי אלוקים. אני מת על אנשים כאלה. ולא חסר כאלה בימינו. עם לב טהור. רק אין מי שישמע אותם. קוטלים אותם, סוגרים אותם, רומסים אותם, בזמן שאלה עם הלב שחור מעללים אותם. הם יכולים לעשות מה שהם רוצים ואנחנו לא. בזכות המזמינה של הערב, בזכות מי שתומך בארגון שלי, מי שמחזיק את הארגון שלי בתקופה קשה כזו, מי שאיתי, מי שלצידי, מי שערב ערב בא לעשות את השיעורים האלה, עוזר לי להכין אותם, עוזר לי לדרוש אותם, עורך אותם, מפיץ אותם, צלם אותם, עושה איתי צעד, מחבק אותי, נותן לי חיוך. יש לו חלק בדור הקשה הזה. יש לו חלק בכל המצוות של הארגון הזה. שכל מה שאנחנו עושים זכות הרבים, הוא שייך לכל אחד ואחד מאיתנו. לכל אלה שתומכים, שיושבים פה, שנמצאים בבית. יהודים אוהבי תורה, שונא רע, בטח לשון הרע, בטח עין הרע. אלו אוהבים תורה באמת. תהיה זכות התורה הזאת מגנה ומצלה עלינו. אמן. ועל ילדינו. אמן. מעתה ועד עולם. אמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה להיות חלק מאיתנו. 052-977-1033. רבי אברהם בכל שעה, לשם שמיים, נתן את החיים לתורה. עזב קבע, כבאי בצבא, היה מחבא שריפות. אמר לי, היום אני מכבה שריפות של לבבות בוערים, נפולים וכואבים. אחרי 120, נראה על אותם רבנים שיש להם מיליונים ומיליארדים, עם מה הם ייכנסו אחרי הטרקלין. ונראה את אותם רבנים שאולי היה קשה להם, אולי לא היה קל להם. אולי לפעמים לא היה להם 100 שקל לשבת. אבל נראה עם מה הם ייכנסו למעלהם. עם מה הם יבואו לקדוש ברוך הוא. נראה את השמות, נראה את הכמויות, ואנחנו גם נראה להבדיל את האיכויות. איך אומרים אצלנו? יבוש יבוש. תמתין. 70 שנה עוברים בשנייה. כצל עובר. תמתין. אנחנו נחכה, כל האמת היא מצלם עליו. ועד שתגיע לשם,
אוי לך על מה שאספת. וטוב לך על הדברים הטובים שאספת. כי רק אם זה הולכים מכאן. בסדר, אהובים שלי? מה זה, זה בלס דונס, מה זה, זה, מה זה, זה? איזה משפטים יש לך על החולצה כפרה עליך? God bless America. איזה מתוק גדול. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. הגדיל תורה ויאדיר קדיש. יתגדל ויתגדל.